שירה, מה את אומרת? באמת? אני רוצה להגיד לי? באמת? את רעבה? את חושבת שזה חשוב שנשב ביחד כולם ונדבר? יש לך דברים חכמים להגיד. עכשיו את אוכלת. לא עשית מסטיק? איזה מסטיק זה? יש לך עוד מסטיק בשבילי? קמצנית. מה את אומרת? מה את אומרת, יפה שלי, ממה? לא לבכות, לא לבכות, את צריכה לדבר איתנו. מה את בוכה? את לא צריכה להוציא את המילים מהפה. הבנתי, את עייפה. לא ישנת כל היום? אוי אוי אוי. כן, מה עוד? כן. מונולוג. אתה רוצה להגיד עוד משהו חשוב? להגיד לאומה, משהו חשוב. זהו, נגמרו לך מילים? טוב, אז לפחות תגידי להתראות. תגידי ביי ביי. יופי, היא אמרה ביי ביי.